זה הפאפ קוויז הראשון של מועדון הפועל ירושלים. אנחנו כאן בשביל להתחבר לאוהדים, להכיר אוהדים, לראות מה הם יודעים על הפועל, לתת פה אווירה טובה, כאילו אווירה של משחקים, גם משחקי חוץ, אפשר לבוא, לראות ביחד, להיות ביחד, יש קהילה מאוד מאוד חזקה של אוהדים, רוצים להרים להם כמה שיותר, וזה אנחנו פה. אז ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לפאפ קוויז הראשון של הפועל ירושלים, תעשו לעצמכם כפיים, כבוד. תעשו טלפונים, לא לרמות עם גוגל, ויקיפדיה, עניינים, אתה שמה. טוב חבר'ה, שאלה ראשונה, מה היה מספר הגופייה של קדין קרינגטון בעונה שעברה? תשובה נכונה. בהפועל היו מאמן ושחקן שלשניהם היה את אותו כינוי. מי המאמן, מי השחקן ומה הכינוי? כן, שאלה קשה, אמרתי לכם, שאלה קשה. באיזה מקום נמצא אוס בלייזר בקלעי כל הזמנים בליגה? מי אמר מאיפה אני יודע את זה? באת לחידון. 81-74. זה היה אדם אריאל. מי שני בני המשפחה של אור קורנליוס ששיחקו בליגת העל? סבא שלו? אז אתה לא קבל ניקודים. עם 27 נקודות, זוכים בכניסה לחדר ה-VIP, צפייה באימון הקבוצה, כל מיני פינוקי מרצ'נדייז ובקבוק קמפרי עם מזלת הדבני. 27 נקודות, FC סימן שאלה. היה טוב, באנו קטנים, יצאנו גדולים. השותפים שלי פה הכינו יכולות, כן, הבאנו את זה. תמכתי מרחוק, הייתי בעזה, עקבת אחרינו בפנים, אתה יודע, חבר'ה, אוהדי חיפה בעיקר הביאו את הטאבלטים. מה יותר קשה, להיות בעזה או החידון שהיה פה? וואלה, החידון היה רמה גבוהה, עזה בקצת, אבל החידון לגמרי היה שם. חבר'ה, תודה רבה לדבלים שמארחים אותנו כאן הערב.